חזק וברוך לרב הגדול, זכות הרבים תלויה בידו, בנם של קדושים, גאון רבי דוד חנניה פינטו, שמשמרו וחייו, שהוא מקים עולה של תורה בארץ וגם בחוץ לארץ. אני הייתי אצלו בקהילה שלו באשדוד, בן פרת יוסף, הרבה אברכים יש שם, וכל אלו שבאים עולה חדש מצרפת, הוא דואג להם שילכו לחינוך תורני, שמשיכו לשמור על המסורת ועל התורה שלנו, הוא דואג להם. מקים להם מוסדות, אשרה ואשר חלקו, ואיך אותו שימשיך עוד לעשות, כהנה וכהנה. היה פה לפני כמה חודשים הרב של ג'נבה, לא, סליחה, של ג'רבה, טעיתי, הרב של ג'רבה, טוניס. ואני דיברתי שקראתי לכל היהודים לעלות לארץ ישראל, בג'רבה, בטוניס, צרפת, וביקשתי שיגורו במקומות שאפשר לחנך אותם בחינוך תורני. הייתי בשבת, לפני כמה שבועות, ברעננה, שם לקחו אותי לקהילה הצרפתית, שבה באו לארץ. בחוץ לארץ יש או חינוך יהודי או חינוך של גויים. נו, מי ישלח לחינוך של גויים? חינוך של יהודי. חינוך של יהודי, ברוך השם, תורה, מצוות, הכל בסדר. הגיעו לארץ, יש חינוך דתי וחינוני, אבל כולם יהודים, פחות או יותר. אז הם, בתוך חוסר ידיעה, בתוך תמימות של הספרדים, שולחים את הילדים שלהם לבית הספר, לא דתיים. וכשהייתי ברעננה, דיברתי עם הקהילה הצרפתית שם, בבקשה לשמוע על הרבנים, לא לשלוח ילד, זה פיקדון, מיליונים שווה, מיליארדים שווה, כל ילד, כל נשמה, לא לשלוח אותם למקומות של לא דתיים. אתם באתם לארץ, הדעת כן, כי אתם שמשיכו. אם אתם באים פה ועושים נגד רצון הבורא דברך, מדוע באתם ותימתם את ארצי? אני דיברתי כמו שרב בישראל צריך לדבר. אבל הגישו עליי בגץ, עושים לי איזה בלגן, איך אמרתי כך? אז אני חוזר בחזרה ואני אומר את זה. שיש הגישו עוד בגץ. אני חוזר בחזרה ואני אומר, אשרה ואשרה חלקו של כבוד הרב, שהוא דואג לכל העולים מצרפת, מקים להם מוסדות, שיבואו פה לארץ, שיעלו עד הרבה, יגבירו מצוות אליה לארץ, אבל שחנכו את הבנים שלהם, את הספר של תורה ומצוות, מעשים טובים, שמשיכו את המסורת של ישראל סבא, ולא יבואו לכאן ויחללו שבת ויעשו כל מיני איסורים. חזק וברוך. גולת הכותרת של ליל הסדר זה מצוות והגעת לבנך. להחדיר את ההשקפה הנכונה, את האמונה בקדוש ברוך הוא לכל בני ביתו. אם זה הבנים ואם זה הנכדים. בני בנים הרי הם כבנים. אדם נשוי שיש לו ילדים ומגיע לאבא שלו לליל הסדר, שיבקש מאבא שלו, אתה נותן דברי תורה, מספר סיפור יציאת מצרים, תהיה שליח שלי, שליח של האבא הזה, הסבא יגיד דברי תורה, ויוציא את האבא ידו חובה של והגעת לבנך, יוציא בזה ידו חובה. ככה יחדירו בהם את האמונה, והפלא השם במחנה ישראל, למחנה מצרים, איך לתאר את כל העשר מכות שהיינו יושבים עם מרן האבא, היה מדבר באמצע האגדה, לפעמים קושיות ותירוצים עם הבנים וחתנים, תלמידי חכמים, פלפל איתם, מקשה, מתרץ, וגם כן היה מספר סיפורים, ממש מורד את הרמה, וירד משה אל העם, משה רבנו, וירד אל העם, מדבר איתם, מספר להם סיפורים, על עשר מכות, איך יהיו כולם מקשיבים, ככה צריך לעשות. כל אחד ואחד יש לו שבוע עכשיו, להכין טוב את האגדה, איך יבוא ככה, לא מוכן. ישו, הילד שלו הקטן, שאל אותו שאלה, היום בתלמודי תורה, ברוך השם, מחנכים אותם טוב, במקום שיעשה והגעת לבנך, יעשה והגעת לאביך. לכן צריך שהוא יישב להכין טוב את הדברים, שיוכל להחדיר את האמונה ואת ההשקפה הנכונה, להשקפה של בעיקר התורה שלנו, שיצאנו ממצרים במטרה ושיקבל את התורה, זה העיקר, לא יצאנו סתם מעבדות לחירות, איננו בני חורים, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. לכן צריך לדאוג לכך שהילדים יהיו עירניים. כותב המעריל, טוב להנהיג שהילדים הקטנים ישנו בערב פסח, כדי שיהיה להם כוח להישאר בלילה ולשמוע את סיפור יציאת מצרים. במטה משה מוסיף,
ולכן ייתן להם מאכלי חלב להרדימם. מה יעשה? סגור את התריס, את הבילון, הם שילדים שמביאים בדור שלנו, איפה ירצו לישון, כל שבלה להם משנים. לכן ייתן להם מאכלי חלב, שתי חלב חם ייתן להם, ככה ירדים אותם וישנו. בן איש חי מביא את זה גם כן, שייתן להם מאכלי חלב, וירדמו, וכשבלילה היו עירניים. בגמרא בפסחים, פרק הרבה פסחים, בדף קופתת, אמרו עליו, על רבי עקיבא, מימיו לא אמר, הגיע עת לעמוד בבית המדרש, חוץ מערבי פסחים וערב יום הכיפורים. ערב יום הכיפורים כדי שיחילו את ביניהם. ערבי פסחים בשביל תינוקות שלא ישנו. מה זה אומר? לעמוד, נפסיק ללמוד, לכו שם לבתים, לדאוג הדברים האלו. אז זה חשוב, אדם מתכונן, שיש לו ילדים קטנים, שישנו בצהריים, שאין להם כוח, בלילה להישאר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אנחנו לא מחכים לזמן של רבנו תם. אנחנו עושים את הקידוש מיד בצאת הכוכבים. אם נחכה לרבנו תם, מתי זה רבנו תם היום? 8:20? אם נחכה, זה שעה מאוחרת, הילדים אחר כך יהיו עייפים, ירדמו, לכן אנחנו לא מחכים לרבנו תם. למרות שמרן, זכר צדיק לברכה, הוא יחדיר את הדבר הזה של זמן רבנו תם. ותדעו, לפני 60 שנה, אצלנו הספרדים בכל אופן, כמעט לא היה קיים המושג לשמור זמן רבנו תם. כל הם היו עושים כמו הגאונים. הגאונים לא כתוב מפורש, בגאונים את הדברים האלו. זה מרן אלאשכר, הוא כותב את זה, גם כן היה בדורו של מרן הבית יוסף, 450 שנה, אחריו בקודש בספר מנחת כהן, לפני 360 שנה, הם כתבו את הגאונים, וכתבו שזה מנהג קדום, בזה לא קיבלנו הוראות מרן. למרות שמרן פסק כמו רבנו תם, המנהג הקדום נגד מרן, ידוע שמרן בעצמו כותב בהגדרה שלו, לא באתי לעקוב מנהגים קדומים שפשטו קודם שפשט השולחן ערוך. קיבלנו הוראות מרן, מה שכתוב בשולחן ערוך קיבלנו. אבל בתקופה שיצא השולחן ערוך והיה מנהגים קדומים, אני מדגיש כך, אז בזה לא קיבלנו הוראות מרן. הנה, אחד מהם, זה דבר חשוב מאוד, כל ערב שבת, כל מוצא שבת, חווי חגים, תמיד עושים כמו הגאונים, ככה מנהג פשוט, כמו הגאונים. לא קיבלנו את הוראות מרן. למרות שמרן בסמיך א' פסק כמו רבנו תם. לפי מרן צריכים לחכות עד זמן רבנו תם, כולם מהדין לפי מרן ככה, אבל לא קיבלנו. הדגשתי בתקופה של מרן, ככה היה מנהג. כי בהקדמה של אור לציון כותב, שחכם גדול יכול להנהיג מנהג עכשיו, היום, נגד מרן. והביא איזה ראיה מזכון, מכמה אחרונים, פלא פלאים. זה לא נכון, מחילה מקוות תורתו, אנחנו מכבדים אותו, אבל האמת, תורה דרכה. כל האחרונים שהביאו כתבו, כולם כותבים מנהג קדום שהיה בזמן מרן, עוד קודם מרן, קודם שקיבלו הוראותיו, וזה גם הסברה. הסברה, שכמה שזה מנהג קדום, בזה לא קיבלנו הוראות מרן, כי מרן בעצמו כותב, לא באתי לעקום מנהגים קדומים. מישהו עכשיו יבוא ויכול להנהיג מנהג נגד מרן, כמה זה קיבלנו הוראות מרן? אתה עוקר כל דברי, יש למעלה 200 אחרונים שכתבו, דור אחר דור, קיבלנו הוראות מרן. כן, עקרת את הכל. כל חכם יבוא יגיד, אני מנהיג עכשיו נגד מרן. זה לא נכון. ומשהו עתיק בכל מיני אחרונים, לא יודע, או שבלבלו אותו, או שהוא לא ראה את הכל, לא נכון זה. אני הבאתי כל משהו מעתיק, הבאתי והוא הסיר כמה מילים, כמה שורות בסוף, הסיר אותם, פשוט. זה לא נכון, אין איזה שום מקור לדבר הזה. ההלכה היא שמנהג, רק מנהג קדום נגד מרן. תמיד קיבלנו הוראות מרן. אחד מהם זה עניין של הגאונים. זה מנהג קדום, לפני 1,000 שנים לפחות, עושים כמו הגאונים. אבל מרן בא והחדיר, כפי שידוע לכולם, את העניין הזה להחמיר, לשמור רבנו תם בדרך של חומרה. לא לכולה. תינוק שנולד ב7:30 עכשיו, או קצת אחרי זה, ב7:45, אני בכלל מדגיש 7:30, כי זה כבר נגמר זמן בין השמשות, 19 דקות אחרי השקיעה, זה נגמר לכל השיטות זמן בין השמשות, ואז זה נקרא בצאת הכוכבים, ואז מנים אותו בשבת. אם נולד ב7:30 בשבת, שבת הבאה מנים אותו. שלפי רבנו תם, זה חילול שבת. עדיין זה יום שישי. מה אתה מעל אותו בשבת הבאה?
וכן הפוך, שבת אחרי צהריים, נולד בשעה 7:30, שבת. לפי רבנו תם, זה נולד בשבת, מעלים אותו בשבת הבאה. לפי הגאונים, לא, זה קבוצת הכוכבים, מעלים אותו ביום ראשון. אנחנו עושים כמו המנהג, עושים כמו הגאונים, לא עושים כמו רבנו תם. מה, אנחנו נבטל את המצוות עשה בשמיני אימול בשר עורלתו? הוא נולד בשבת, לפי הגאונים נולד בשבת, 7:30 זה כבר שבת. שבת, נמילה, שבת הבאה, מעלים אותו, לא נבטל את המצווה של בשמיני אימול בשר עורלתו. מה שעושים כמו רבנו תם זה רק לחומרה. בפרת יוסף, כל החכמים בדור הקודם, לפני 60 שנה, 70 שנה, היו עושים לא כמו רבנו תם, היו עושים כמו הגאונים. במוצאי כיפור, היו עושים הבדלה שיוצא הצום, אפילו חצי שעה קודם רבנו תם, עושים הבדלה ומחכים לכולם אבטיח, כך היו נוהגים אז. ואחר מזרעתי בעצמו, ראש הישיבה שהגדול אותו, הוא היה אוכל, הוא שומע את ההבדלה ואוכל אבטיח. כשמרן דיבר איתו באחד השיחות שהיה להם, הרב היה הולך אליו הרבה. אני בתאונה צעיר, הייתי בגיל בר מצווה, הייתי מתלווה עם מרן האבא לאחר מזרעתי הרבה. והרב היה יושב לידו, כשם היה מיטה רחבה הייתה לו, והיה יושב, והייתי שומע את כל השיחות שלהם. הוא דיבר עם הרב באיזה כבוד, באיזה אהבה והערצה. הוא יודע שהרב ידע את כל האחרונים. לא רק ידע ש"ס, בבלי, ירושלמי, ותוספתא, מחילתא, זה ודאי שהוא ידע. מעבר לזה, ראשונים, אחרונים, הוא כיבד מאוד את הרב. וכשדיברו על העניין של רבנו תם, הוא שמע חידוש, כן, צריך להחמיא כמו רבנו תם. קודם כל זה מרן השולחן ערוך, פוסק כמו רבנו תם. דבר שני, זה להקת אחרונים סוברים, סליחה, ראשונים, כמו רבנו תם. אנחנו הבאנו בעקות יוסף, הרב הביא בערך איזה 10-15 ראשונים שכך כותבים. עקות יוסף הבאנו 30 ראשונים שככה סוברים, ביניהם הבאנו רב אי גאון ורב סעדיה גאון, שהם חלק מהגאונים, פוסקים כמו רבנו תם. זאת אומרת, לא כל הגאונים כתבו לחלוק על רבנו תם. הראב"ד, בנו זכיה הלוי בעל המור, הרמב"ן, הרשב"א, הר"ן, הרע"א, ריטב"א, המאירי, עוין מועד, סמ"ג, הרוקח, המורדכי, בן פרץ, הראש, בן ירוחם. יש 30 ראשונים, יש איזה אחד הביא לי איזה קוטרס מזמן, שם הוא אסף 80 ראשונים כמו רבנו תם. 80 ראשונים. כנגד זה יש את המנהג הקדום שעושים כמו הגאונים. איפה הגאונים? מביא את זה מרן בלשכר ומנחת כהן, הם בעיקר, אחר כך אחריהם העתיקו את זה עוד. אז המנהג כמו הגאונים, בסדר, אבל כל כך הרבה ראשונים יש לך כמו רבנו תם, ועל צבאם מרן השולחן ערוך, מרס אמיראלף, שפוסק כמו רבנו תם. יש אמנם סתירה מנוירי דעה, בסימן רס המכבב, ברכות ברית מילה, וכתבו ליישב את הסתירה, הגאון הבינה, כתבו ליישב את זה, אבל מרן בפשטות פוסק כמו רבנו תם. לא נחמיר כמו רבנו תם? אמרנו, אחר מזרעתי, אני אין לי כוח. הוא היה חלש, מי שהכיר אותו, היה אדם מאוד חלש. הוא חיכה, כאילו עיניים, איתה יצאו הכוכבים, כדי שיוכל לאכול במוצאי כיפור. יש יצא עצום, עשו הבדלה, מיד טעם משהו, הוא לא יאכל. ועד הרבה, אתה הולך למקום למקום, ואתה מזכה את הרבים בשיעורי תורה, שיעורי הלכה, ועד הרבה, אחר מזרעתי, אמר את זה למרן. אז לא היו רגילים בישיבת פרת יוסף, רבני הישיבה, ללכת ממקום למקום להגיד שיעורים בהלכה. לא, הולכים להזכרות, להגיד דברי מוסר בהזכרות. אבל ללכת מעיר לעיר, להגיד דברי שיעורים בהלכה, זה מרן התחיל בזה. לפני 60-70 שנה, מרן התחיל בדבר הזה. אנחנו אין לנו כוח. הוא עסוק היה בישיבה שלו, תלמידים שלו. לא הלך מעיר לעיר מקום למקום. ואתה יש לך כוח, עד הרבה, תלך ותחזק את זה. אנחנו עושים כמו רבנו תם, מחמירים, אבל לא בכל דבר. הנה ברית מילה אמרתי לכם, לא מבטלים עשה שיש מילים בו בשר אותו. ולא רק זה, בליל הסדר, אנחנו לא מחכים לרבנו תם. זה מצוות עשה. זה ויגעתה לבנך, בעכו סוד רבנן, וכל זה, זה עשה, זה לא לא תעשה. מחמירים כמו רבנו תם בלא תעשה, שזה חמור, זה קראת. בשבת למשל, זה כתות ומיתות בדין. לכן, וזה מחמירים כמו רבנו תם. בביטול עשה, קיום עשה, לא עושים כמו רבנו תם. יש פתח הדביר, היה חבר בית הדין, יחד עם הגאון רב חי פלאצ'י, והזמיר. הוא תמה על הציבור,
למה הציבור לא שומר רבנו תם בזמן קריאת שמע של ערבית? בפרד ספרדים נוהגים להיפלל מנחה וערבית בפלג המנחה, אפילו ביום אחד. עבדינן תרתי דסתרי, אפילו ביום אחד. נניח, פללנו מנחה ברבע לשבע, ודאי, זה זמן של מנחה. גמרנו מנחה, עכשיו אין וידוי, שבע דקות העמידה, גמרנו מנחה נגיד בשעה שבע, עדיין שקיעה, עדיין לא שקיעה, ופללנו ערבית, זה מותר, זה פלג המנחה. אתה התפללת מנחה, החלטת שהזמן הזה עכשיו הוא יום, מנחה. שבע, שזה עדיין לפני השקיעה, אתה מתפלל ערבית. מה אתה חושב עכשיו שזה? לילה, ערבית. מה זה? סתירה. אם אתה עושה יום ככה ויום ככה, זה גם סתירה, אבל חצי נחמה. היום ככה ויום ככה. באותו היום, תעשה תרתי דסתרי, תעשה מנחה בשש וחצי, ותעשה מיד אחרי זה ערבית. החלטת שזה עכשיו יום, פעלת מנחה. אתה מתפלל ערבית? שולחן ערוך משמע, זה לא עבדינן, תרתי דסתרי ביום אחד. שלא עושים בזמן שפלג המנחה גם מנחה וגם ערבית. אבל המנהג שלנו מבוסס, על פי דברי הראשונים, מסכת ברכות. רש"י, תוספות, המאירי, הר"ן, ועוד הרבה ראשונים, שם כותבים שהמנהג היה לסמוך על קריאת שמע שעל המיטה. אומרים קריאת שמע על המיטה, בזה יוצאים את דרך הבא של קריאת שמע. ועבדינן, תרתי דסתרי, ממידי דרבנן. זה לאחר כמה תחילה, ספק דרבנן לכולה, וזה לאחר כמה תחילה, ספק דרבנן לכולה. שניהם הרי זה דרבנן, הדברים האלו. כסבישנה כותב, שזמן קריאת שמע, גם של הבוקר, עד שלוש שעות, עד היום זה בערך 9:35, משהו כזה, זמן הגרא, זה מדרבנן, זה לא מדאורייתא. כמו שמדרבנן, עבדינן, ספק דרבנן, בדבר שהוא דרבנן. ולכן, מכינים הדבר הזה. הסטייפלר, וקהילות יעקב, במסכת ברכות, בסימן א', הוא מדמה את זה לשני שבילים. ואם יש באחד מהם טומאה, ובאחד אין טומאה. הלך מישהו בשביל הימיני, בא לחכם, אני הלכתי בשביל הזה, ספק אם יש פה טומאה או לא. אולי טומאה בשני, אתה טהור. ספק טומאה בשביל הרבים, טהור. בא השני אחרי דקה, אני עברתי בשביל השמאלי. ספק, יש שם טומאה או שם טומאה? אתה טהור. למה אתה טהור? כי זה ספק טומאה בשביל הרבים, טהור. מה הדין אם שניהם באו ביחד? לא אחד אחרי השני. שניהם ביחד. זה אומר הלכתי בימין, זה אומר הלכתי בשמאל. אם תאמין ששניהם טהורים, אתה סותר. תחליט איפה הטומאה נמצאת, נמצא באיזה מקום אחד מהם. אם זה טומאה דרבנן, רואים ששניהם טהורים. גם פה, תפילת ערבית ותפילת מנחה הם דרבנן. כמו שהם דרבנן, שניהם טהורים. עבדינן, אפילו ספק דרבנן, גם בתרתי דסתרי. כל זה אני אומר להסביר את המנהג שלנו הספרדים. וגם האשכנזים, ככה נהגו. מי זה רש"י? מי זה תוספות? מי בצרפת? חכמי אשכנז. והם כותבים שככה היה המנהג. המנהג אבל השתנה. במשך הדורות, מאות בשנים, השתנה המנהג. היום האשכנזים מקפידים, קוראים, מתפללים ערבית, קוראים קריאת שמע, אחרי שמגיע צאת הכוכבים. אשריהם ואשרי חלקם. מצווה גוררת מצווה. יש להם זמן להמתין במנחה לערבית, יש להם איזה שיעור של דף היומי, או הלכה יומית בשלב הוראה שלהם, וכדומה. הם מחמירים בדבר. אנחנו הספרדים, מקילים. פעמים מנחה וערבית, מביא עוד יום. אדם גמר ערבית, נגיד, בשעה שבע. זה פלג המנחה. מגיע לבית, כולל שבת. לא מדבר על הסדר, תכף מגיע על הסדר. מגיע לבית בשעה שבע. רוצה לעשות קידוש בשעה שבע. עוד אין שקיעה. יעשה קידוש או לא יעשה קידוש? לכאורה, זה דבר דאורייתא קידוש. נכון שקידוש על היין דרבנן, אבל הקידוש עצמו דבר דאורייתא. צריך לחכות. לפי הפתח הדביר, הוא אומר, צריך לחכות גם לקריאת שמע וגם לקידוש לזמן שאין רבנו תם. והוא תמיה, למה לא מחכים אנשים לרבנו תם? אמנון בקלויזנבורג היה תמיה וכיוצא בזה לגבי ספירת העומר. ולא ראינו שהציבור הכללי מחכים לספור את העומר בזמן רבנו תם. אין דבר כזה. פעלים, חב עביד, והגיע עצת הכוכבים, אז מבחים מיד ספירת העומר. למה? צריך לחכות רבנו תם. כמדומה מי, לא בטוח, אבל חסידי צאנז עד היום מחכים לספור את העומר,
כל יום בימי ספירת העומר נזמן רבנו תם. אני סיפרתי פה פעם לפני כמה שנים, אולי לא כולם שמעו, אני חוזר, לפני 45 שנה, משהו כזה, היה חנוכת הבית של בית חולים לניאדו. ומרן הוזמן לשם, הוא היה רב הראשי. אחד מגדולי הרבנים בבני ברק, אמר לאדמו"ר מקלויזנבורג, הזמנת את הרב הראשי? אמר לו, כן, אני לא מגיע. תבטל את זה. ומה זה יבטל אותו? הוא אדם גדול בתורה, לא מדין רב ראשי הזמנתי אותו, מדין יביע עומר הזמנתי אותו, אני לא אבטל אותו. כבודו לא רוצה לבוא, שכבודו לא יבוא. אני לא אבטל עליו. ככה הוא היה עמום, הוא אדמו"ר בעצמו סיפר את זה אחר כך לרב. היה עמום, אמר טוב, בוא נתאם את השעות, שאני נהיה איתו ביחד, הוא ציוני. בוא נתאם אותו בשעות ביחד, ואז הוא בא לפני כן, הרב הגיע אחר כך, הרב קצת איחר. איחר, כבר השקיעה כבר. הרב לא יפנה מנחה, אולי היה פקקים כבר אז, כבר מנחה, הוא ביקש מאדמו"ר, תן לי רגע אחת כמה אנשים, נצא בחוץ, בחדר, ונגיד, עשה קדושה, יפנה מנחה. מה אתה בלחץ? מה אתה ממהר? יביא עומר, חלק ב', חלק אור החיים, סימן כף א', כתבת תשובה, שרבנו תם, יש הרבה ראשונים איתו, יש מלא אחרונים איתו, בשולחן ערוך פסק רבנו תם, יש לך עוד זמן, מה אתה בלחץ? לא, לא. אני כתבתי את כל זה בשביל להחמיר כמו רבנו תם. בצאת השבת, מלאכה, בפרט למלאכות דאורייתא. לכתוב במחשב זה לד. במחשב זה דרבנן, אז אפשר להקל, לכתוב. להדליק את המחשב, להדליק חשמל, כל המלאכות שזה פעולה של דאורייתא, לחכות לזמן או הרכב. פותח דלת של הרכב, הדלקת מנורה, זה דבר דאורייתא. זה תחכה לרבנו תם, לחומרה. אבל להתפלל מנחה אחרי צאת הכוכבים שלנו, בשעה וחצי, רבע שמונה, לא, זה לא דיברתי. אני חושב, אני לא יודע מה הם עושים, אני לא בקיא במנהגים שלהם, הם מכירים בזה. ברחוב יואל יש כנסת של סאטמר, כאן בירושלים, קרוב, שם מתפללים מנחה גם אחרי השקיעה, הזמן של רבנו תם, פעמים חסר למניין, מישהו ספרדי עובר משם, קוראים לו, צנטר, צנטר, לא יודע מה, הוא לא יודע איידיש, מה זה צנטר? מסבירים לו, עשירי, תכנס, להשלים עניין. ומה, אבל שעה מנחה, שעה וחצי, זה רבנו תם. בקהלם, אל תבוא נפשי, וסדה מתחת כבודי, כל הכבוד, תחפשו לכם מישהו אחר. לא יצרף איתם, לא יסייע באדם להתפלל, לעשות חזרה וכדומה, בזמן של ידידן, לפי המנהג הפשוט שלנו, גדול כוח המנהג. כתוב בירושלמי, אם ההלכה בידך רופפת, פוק חזה, מה יעמד דבר? צא וראה מה העם נוהג ונהוג אחריו. כל העם, כל העולם כולו, כל הארצות, כולם עושים כמו הגאונים, ככה המנהג. אז נכון שצריך להחמיר כמו רבנו תם, אבל להקל כמו רבנו תם, זה לא עושים. אני חוזר בחזרה לפתח הדביר. הוא תמה למה לא מחכים בזמן קריאת שמע רבנו תם. ואני אומר לכאורה, אפשר לצאת את דוחבה של קריאת שמע מבין השמשות. לפני מנחה סמוך לשקיעה, להתחיל ערבית, נניח היום היה השקיעה בשבע ושמונה דקות, להתחיל בריחו שבע שמונה דקות, שיקרא קריאת שמע בזמן בין השמשות. יש פה ספק ספקה. ספק שמה זה לילה, כל בין השמשות. ספק יום, ספק לילה, אולי זה לילה. מה תאמר, אולי זה יום? אולי כמו ספר העיריים, רבי אליעזר ממיץ לפני 800 שנה. הוא כותב, מתי זה השקיעה? רבע שעה לפני השקיעה, זה השקיעה האמיתית, רבע שעה אחרי זה, בשקיעה עצמה, זה מה, צאת הכוכבים. כך סבר, רבי אליעזר ממיץ. אז אולי, כמו רבי אליעזר ממיץ, שם צאת הכוכבים. ואולי, בין השמשות, זה לילה. יש פה ספק ספקה. ונוכל להקל, להתפלל, במקום קריאת שמע, צאת דוחמה בשבע ושמונה דקות. לכאורה כך. מאיר את זה בתחת דביר, הוא מפפל בזה. אבל, מרן לא כותב ככה בשולחן ערוך. מרן כותב, צריך להתפלל בצאת הכוכבים. לקרוא קריאת שמע, זאת אומרת, לא על התפילה, על קריאת שמע. לחזור ולקרוא קריאת שמע עוד הפעם, בצאת הכוכבים, או לסמוך על קריאת שמע שעל המיטה. ולא סוחים בספק ספיקה. למה? כי זה מצוות עשה. זה מצוות עשה, כולה אלמה. בין לרמב"ם הרי"ף הראש, בין לרשב"א הר"ן ועוד. ספק דאורייתא לחומרא, לכולה אלמה זה מדאורייתא לחומרא. כך כותב הגאון מליסה, כך כותב פשוט עונג יום טוב בסימן עין א', כך כותב הרמב״ם בתשובה בסימן שי"ח, שזה כולה עלמא מדאורייתא.
אז מצוות עשה, איך תסמוך על ספק סיכה? ספק סיכה, אנחנו סומכים, מה לא תעשה, אבל דבר של כולה אלמה מדאורייתא, צריך להחמיר, לכתחילה צריך להחמיר, לא עוד דיני ספק סיכה, לכתחילה, בדיעבד, אם שכח, בדיעבד יצא את החובה, אבל לכתחילה לא סומכים על ספק סיכה. לכן, כל אחד ואחד שמתפלל מוקדם, בפלג המנחה לפלל ערבית, ישים סימן לעצמו, לחזור ולקרוא קריאת שמע. ואם הוא שכח, אין ברירה, יסמוך על קריאת שמע שעל המיטה, ויאמר את כל הפרשיות, שיצא את החובה. אמר את כל הפרשיות ויכוון, לצאת את החובה. אז הנה מה שהעירה פתח הדביר, למה אנחנו לא מחכים לרבנו תם, אפשר אפילו לפני כן. אפשר בגיל ספק סיכה, כל שקיע מזמן רבנו תם. וגם הולכים אחרי המנהג, לכן לא חוששים לרבנו תם, רק בלא תעשה. גם שהעיר אדמו"ר מקלויזנבורג, הוא העיר למה לא ראיתי את העולם, נוהג להחמיר בספירת העומר לצאת לכוכבים, את רבנו תם. אנחנו עיר, נכון? זה לא קושיה. זה מצווה אתה עושה, לרבה והרוויה, אולי גם החינוך, זה דאורייתא, אוקיי, בסדר. רוב הראשונים זה דרבנן. גם לרבה והרוויה שזה דאורייתא, זה מצווה אתה עושה, זה לא חמור הרבה. לכן לא מחמירים בזה כמו רבנותם. בצאת השבת, צאת יום הכיפורים, זה כריתות ומיתות בדין, זה לא תעשה, זה חמור יותר, זה מקום ועשה, זה לא משנה מה תעשה. לכן זה מחמירים כמו רבנותם. אז זה מה שהקשה אדמו"ר מכל הציבור, הנה תרצנו. הוא היה אדמו"ר. אדמו"ר מקלויזנבורג, אבל הוא עשה הרבה, הוא גם אהב ספרדים, הרבה מאוד, אבל פתח את המוסדות שלו לספרדים, עשה מבחן על הש"ס, והיה כל פעם מביא את מרן לבוא ולבקר, וכל פעם היו עושים סיומים, היה מביא את מרן, הוא אהב הרבה ספרדים. יש לו ספר, דברי יציב, כמה כרכים, לא יודע כמה יש, יש לי בבית הספרים שלו, ממש רואים שם גאונות, משיך את הדרך של הסבא שלו. הדברי חיים מצד, שהיה לפני 160-170 שנה, גם כן, היה גאון עולם, גאון עצום. אמרתי לכם, יש אדמו"רים שהם גאוני עולם, אדמו"ר מסוכותשו. היה אדמו"ר, איזה גאון, אבני נזר, עגלתל שלו, ספר עגלתל, ספר ממש תענוג. חכם שלום, ראש ישיבת פורת יוסף שיאריך ימים ושנים, הוא בקיא, בקיא מאוד, ועגלתל, חזק מאוד בקיא בזה. הוא אוהב את הספר הזה, ספר מאוד יפה. נו, גאון עצום, היו עוד אדמו"רים, גאוני עולם. אז הוא יקשה אדמו"ר מקלויזנבורג, ויקשה קושיה. ספירת העומר למה למחכים. תרצתי, בגלל שזה עשה, גם מהרמב"ם זה עשה, זה לא לא תעשה. ועוד, אנחנו רוצים שזה יהיה תמימות תהיינה. אם כל יום נספור בצאת הכוכבים, פחות או יותר, זה נקרא תמימות. כל יום באותו שעה. 7:30 פחות או יותר, סופרים את העומר כל יום, במשך כל ה-50 יום. לכן לא מחכים לרבנו תם. יהיה פעם אחת 8:20, פעם אחת 7:30, לא מחכים לרבנו תם. בגלל הסיבה הזו, צריך שיהיה תמימות תהיינה. אז הנה תירוץ, מה שהקשה, אדמו"ר מקלויזנבורג. בעצם הדבר לגבי ליל הסדר, אנחנו לא מחכים לרבנו תם. שהילדים הקטנים לא ירדמו, לא ישנו, לא מחכים להם. גם מרן. כמה שמרן היה צועק לשמור רבנו תם, לשמור רבנו תם, ליל הסדר מעולם הוא לא חיכה לרבנו תם. תמיד איך שמגיע מהבית אחרי התפילה, רק אם הוא לא היה מסכים שיהיה דרשה בליל הסדר. דרשה, אצל המרוקאים כנוהגים להגיד גם שיר השירים, וגם דרשה, וגם לך דודי, מתי הגיעו לבית? וכל מיני פיוטים שיש להם, פייטים יפה המרוקאים. ליל הסדר פחות יפייטו, שיזדרזו, לא דרשה ולא שיר השירים, מהר יזדרזו, שיבואו לבית, כדי שהילדים הקטנים לא ירדמו. נתחיל את הקידוש, נצא את הכוכבים של הגאונים. למה אמרתי נצא את הכוכבים? יש לנו משנה בתחילת פרק 10, מסכת פסחים, ערבי פסחים. דף צדיתת עמוד ב', ערבי פסחים, לא יאכל עד שחשיכה. תוספות במקום כותבים, בשם התוספתא, כתוב, אכלו את הבשר בלילה הזה. צריך לאכול את קורבן פסח בלילה הזה. על מצות ומרורים יאכלו. אוכלים את הקורבן פסח, שימו לב איך זה היה אז. בשר על האש, צלי, רק צלי. בשר נער ובושל אסור. אוכלים בשר צלי, יחד עם מרור. אבל ייתכן שזה היה חרן? איך אפשר? לאכול חרן יחד עם בשר וקורבן פסח, כל הטעם של הקורבן הולך. רק הוכח שזה היה חסה, כמו אנחנו הספרדים היה. היה חסה, שזה קצת מרה, והשורש שלו הוא קצת מר. אפילו שמעלים, מה תמיד הוא מר?
בשורש בו מרירות, זה נקרא מרור. על מצות וברורים יאכלו. צריך לאכול שלושתם. זה שאנחנו עושים זכן המקדש, כליל הזקן. כן, הכוחן ואוכלם בבת אחת, זכן המקדש. התורה הקישה מצות וברורים לקורבן פסח. מה שם כתוב, ואכלו את הבשר בלילה הזה, אז גם מצה ומרור צריך שיהיה בלילה הזה. ואז המצה, הולכים אותה אחרי ההגדה. יש לנו דרבנן, ארבעה כוסות. קודם תקון רבנן, כאין דאורייתא. אז גם ארבעה כוסות צריך להכין אותם בלילה הזה. לא, עד שתחשך, יכול לאכול, עד שתחשך, לא עד השקיעה, עד שתחשך. כי העיקר של ליל הסדר, זה מתחיל מצד הכוכבים. אפילו בכל שבת, אנחנו עושים תוספת שבת, מקדימים יחול הקודש. תאמר, גם כאן, בליל הסדר, זה שונה. כאן יש לך תוספתא, תוספות, והעתיקו את זה הראשונים. שולחן ערוך ברש, בסימן תף עין בית, פה יוצאים לחוד פסח, מעתיק את זה להנחה. כותב, לא יקדש עד שתחשך. מסביר המגן אברהם, למה? כי הכוס, יין, זה אחד מארבעה כוסות. ארבעה כוסות צריך שכולם יהיו בזמן של ליל הסדר, זמן של מצה ומרור. אתה מוסיף יותר הסביר. אומר, צריך שיהיה בשעה ראויה למצה. למרות שהוא אוכל את המצה אחרי ההגדה, אחרי מגיל, מגיע אחרי הרבה זמן, אבל צריך שיהיה זמן הראוי למצה. כך אומר התורה זהב. הזמן הראוי למצה, אז רק אחרי צאת הכוכבים, יש תחשך, לילה הזה, צריך שיהיה דווקא לילה. לכן, בין הסוד הזה דין מיוחד. עכשיו, קיץ, שעון קיץ. יש הרבה אנשים, בצדק גם בשכונה, יש מניין מיוחד, מניין גדול, מיוחד שעושים מנחה ועביד בליל שבת, מפלג המנחה. אנחנו הולכים לפלל מנחה, הם חוזרים כבר בערבית. מותר, רוצים איזה דוחה, למה לא? אפשר להקדים, נעושים בחול הקודש. דעת, רוב הראשונים, רוב ככל הראשונים, תוספת שבת מדאורייתא. אם כי הגמרא ביומה דפתת אמרה לגבי יום הכיפורים לימוד של תוספת שבת, אבל יש לנו עוד גמרא, מניין שאר שבתות, הגמרא למדה גם השאר השבתות תוספת. ככה דעת רוב הראשונים. יש מחלוקת בדעת הרמב״ם. הרמב״ם הביא דין תוספת בהלכות שפיטת העשור, יום הכיפורים. בהלכות שבת הרמב״ם לא כותב את זה. לאו דווקא, הוא שמח עם מה שהוא כתב בלכות שפיטת עשור. יש פלפלים בדעת הרמב״ם. האור זרוע כותב בשם רבנו תם, תוספת שבת מדרבנן. המורדכי, המאירי, גם סוברים ככה. תוספת שבת מדרבנן. אבל הרדבס כותב, שדעת כל הפוסקים כמעט, תוספת שבת מדאורייתא. כך פסק נומרן בשולחן ערוך, בסימן רס"א, תוספת שבת, זה המסקנה, זה ההנחה, זה דאורייתא, זה לא דרבנן. גם להרמב״ם, אם נגיד שאין לו תוספת, כותב מפורש הרמב״ם, יש לו לאדם לקדש מבעוד יום, ויסעוד מבעוד יום. למה? צריך לקדש את השבת שסמוך השבת. כך הוא מפרש את הפסוק, הרמב״ם. אז גם אם נגיד שאין לו דין תוספת, למדעי אמר הזה, רק זה לא מפריע לקדש מבעוד יום, לא מוכרח שזה דין תוספת. ככה האחרונים מסברים בדעת הרמב״ם. כל שכן ידידן, שיש תוספת מן התורה, כמו דעת רוב הראשונים. לכן אנחנו עושים קידוש תמיד מבעוד יום. הוא יכול להגיע לבית בערך ברבע לשבע, לעשות קידוש, יש לו ילדים קטנים. אם יבוא מאוחר, בפרד אם עושים דרשה וכדומה, הילדים הקטנים עייפים, יודונדיקים עליו, איזה סעודת שבת זה. לכן אלו שעושים כל סעודות שבת במשך הקיץ הזה, שעון קיץ, יש להם מה לסמוך. יכולים לקדש מבעוד יום ויוצאים בדחבה של סעודות שבת. אם כי בספר החסידים, לפני 800 שנה, וחרב הקודש, המגן אברהם, זה למעלה מ-300 שנה. הם כותבים, צריכים, וגם בבית חדש, לפני 400 שנה, כמעט 400 שנה. הם כותבים, צריכים לחזור ולאכול כזית לחם עוד הפעם, אחרי זמן של צאת הכוכבים. הוא עשה קידוש, נגיד, ברבע לשבע. תן לדיים, אכל בעשרה לשבע כזית לחם, הנה סעודת שבת, גמר לאכול, גמר לבוחר. גמר בשבע, כן? הכל הוא גמר מבעוד יום, אפילו שקיעה לא הייתה. הוא יוצא את החובה. תוסיף מחול על הקודש, וגמרנו, יוצא את החובה. אומר ספר החסידים, שני אחר, כתוב בגמרא בשבת, קוף יוטט, על הפסוק, אכלו היום כשבת היום, לא תמצאו היום בשדה. היום, היום, היום. למה היום? בא להגיד לך שלוש סעודות שבת. זה הגמרא למדה.
כל זה לומדים היום, צריך שיהיה ביום שבת. אם תאכל ברבע לשבע, זה קדושת שבת. עדיין זה לא נקרא יום שבת. אתה לא יכול להעביר את הלוח שנה. נגמר יום שישי, עכשיו התחיל שבת. לא, עדיין זה יום שישי. התורה חידשה לי שזה יום שישי קדוש, שאני יכול להוסיף בחול הקודש, שלקדש את החול. אבל זה עדיין יום שישי. זה לא, במציאות, זה לא מציאות של שבת. הלכות של שבת יש לזה, דינים של שבת יש לזה. ולכן צריך לחכות, לאכול את הסעודה דווקא ביום שבת. אכלו היום, שבת היום. מתי זה? 7:30. צאת הכוכבים. ולא לאכול לפני כן. זה כותבים כמה אחרונים. אמרתי לכם בספר החסידים, בית חדש, המגן אברהם, העלייה רבה, תוספת שבת, משנה ברורה. כולם כותבים, צריך לחזור לאכול כזית לחם. נו, אם זה אפשרי, שאדם גמר לאכול בשעה 7, והמשיך השיר שירי שבת, יהיה בטלן, וב7:30 יחזור לאכול עוד כזית לחם, אם זה אפשרי, טוב, שחזור לאכול עוד כזית לחם. אבל זה קשה לו. מה, יאכל אכילה גסה? יסמוך על מרן השולחן ערוך. כדאי הוא מרן יסמוך עליו. מרן כותב שאדם יוצא ידי חובה, ככה משמעות דברי מרן, אדם יוצא ידי חובה של סעודת שבת, גם כשהוא סועד דיבר על יום, תוסיף בחול הקודש, זה דאורייתא. לכן אם קשה לו לאכול עוד כזית לחם, הוא אכל בשעה 7, סעודת שבת, יצא ידי חובה, ולא חייב להכריח את עצמו ולאכול עוד כזית לחם. בפרט אם הוא ברך בקראת המזון. ואחר כך אמרו לו, אכלת מבעוד יום, שווה עוד הפעם המוציא. אבל הוא לא יכול לאכול, קשה לו. לא, מכריחים אותו לאכול. יש ספק. מרן, הרמ"א כותב, בסימן רש דלת, בשם הספר אוהל מועד, שמועתק לבית יוסף. מי שאסור לאכול ואוכל, אינו מברך ברכת הנהנים. הוא לא יכול לאכול. הוא צריך לאכול בגלל המצווה של לאכול בלילה. אבל הוא לא יכול, מכריחים אותו לאכול. מה אם יקרא את המוציא? לברך המוציא, לברך המוציא. אומר הרמ"א כותב, תיק את זה לבית יוסף גם כן, שלא יכול לברך. הרבה יכנס כל מיני ספקות ייכנס. לכן עיקר הדין לעסק כמו דעת מרן, יוצאים את דוחמה של סעודת שבת, גם אם בעוד יום, פלג המנחה, בסוף הם יכול על הקודש. אם יכול בקלות לאכול עוד כזית לחם, קיים את מה שכותבו האחרונים האלו שהזכרתי, החסידים, הבית חדש, המגן אברהם, ולכן אם יכול, שיחמיע על עצמו. טוב, כל זה אני מדבר על כל שבתות השנה. ליל הסדר, אין דבר כזה תוספת, יש תוספת, אבל לא לאכול את המצוות של ארבע הכוסות, וכל הדברים כולם, לפלג המנחה. זה דין מיוחד בליל הסדר. שם כתוב, תחו את הבשר בלילה הזה. בבשר נתקש למצות וברורים, צריך שיהיה זמן שראוי למצה, כמו שהסברנו, וזה אחד מהבעה כוסות הקידוש, לכן יעשה קידוש דווקא בצאת הכוכבים. מרן היה מגיע לבית, אחרי התפילה בערבית, אני מדבר איתכם לפני 50 שנה, יש כמה שעשו עם הרב שנים האחרונות, שכבר הרב היה, וזקנותו, ומספרים, אנחנו זכינו עם הרב כל החיים שלנו, כמו שהיה בחום הקנה, בתל אביב, היינו רואים את ההנהגות של הרב. מרן היה מגיע אחרי התפילה, קודם כל הוא היה מקפיד שלא ידרשה בליל שבת, ושלא יהיה שיר השירים. אופן כללי, מרן לא כל כך הקפיד בשיר השירים. אני זוכר פה בחום הקנה, שהרב היה גר, היו נכנסים קבוצה של אנשים לחצר הסמוך, ולומדים, איסור ויתר על הסדר עם בער היטב. קוראים שולחן ערוך, בער היטב, אומר להם הרב בעל פה כל מיני חידושים, יאללה, עוד צעיף, עוד צעיף. יודעים, כל איסור ויתר, בזמן של שיר השירים, המרוקאים מנגנים בשיר השירים הרבה. יפה מאוד, שיהיו בסדר. ואנחנו, תורה למעלה מהכל. שואלים אותנו, מה לעדיף? שיר השירים או דרשה? והיה מענה, דרשה יותר עדיף. בפרט עם דרשה בהלכה. זה חסר דרשות, אלא בהלכה. אצלנו בקהילה שלנו, בסנהדרין המורחבת, אנחנו מקפידים שכל הרבנים שידברו, כולם בהלכה. יצאו איזה נושא, האם מותר לעשן סיגריות בפסח? לא, השנה זה יום טוב, זה שבת, אסור, אלא חול המועד. צריך הכשר של סיגריות של העדה החרדית, זה עלה יותר כסף, הוא רוצה לחסוך. אז האם צריך דווקא לקנות את זה, כמה שזה עולה, או אפשר לקנות סיגריות בלי הכשר? ישאל את השאלה הזו, הוא יביא תשובה במלחה לערבית בליל שבת, לא בליל הסדר, בליל שבת, ויגיד להם שזה מותר, כמו שזה פסול מאכילת כלב. תשימו סיגריה בפני הכלב, הוא יעשן אותה, הוא ייגע בה, לא ייגע בסיגריה. לא, זה פסול מאכילת כלב. יש היום, איך זה נקרא, שלוקחים גחלים ממים, שמים, איך? אכילה גיר.
נרגילה, נרגילה. לא חושב, אין לנו עסק בזה, כן? נרגילה, יש שם דברים, אמרו לי ככה, שיש שם טעמים, כל מיני טעמים. שים את זה על הגחלים, ואתה מגיש טעם בפה. אנחנו לא מברכים על זה. יש לנו ספק. זה נקרא דרך אכילה. זה לא כמו סוכריה, מסטיק, שאדם בולע את המתיקות. פה יש קצת מתיקות בפה, קצת, אבל זה לא. אבל בכל זאת, יש בזה הנאה מסוימת. אולי זה נקרא שראוי לאכילת כלב. קצת שני, הדבר עצמו, אלו שמים אותם על הגחלים, זה לא ראוי לאכילת כלב. הדבר בעצמו, תתם את זה לפני הכלב, הוא לא יגע בזה, מדרים אלו. רק שבצירוף עם הגחלים, עם המים, אז זה מקבל טעם. צריך להחמיר, פסח. פסח, להחמיר בדבר הזה, שנרגילה ייקח עם מכשר, אם יש, אם לא, שבוע אחד לא יעשן נרגילה, מה קרה? אבל סיגריות, שהם עשויים עם דבר פגום, לא צריך לזה הכשר. יש אנשים שאולי רוצים פרנסה, מה לעשות? פרנסה זה פיקוח נפש. רוצים פרנסה, אז נותנים הכשרים לסיגריות, לאקונומיקה, למאש, כל נותנים כל מיני הכשרים, כדי שיהיה להם פרנסה. לא צריך הכשרים. אדם יכול לקחת מאש, זה מה זה מאש, הם מקיים את השירותים בזה, רוצים לכבוד. או לקחת אקונומיקה, או אמה, או משחת כלים, אחד חילה, יקח את זה בלי הכשר, מותר. זה יותר טען מפגם. גם לאשכנזים זה מותר, אתה לא בא מגע בתוך הפה. אשכנזים מחמירים שזה בא מגע בתוך הפה, לא שזה בשטפת כלים. מה אתה חושש? אולי נשאר קצת אמה על הצלחת, או אקונומיקה, שאר הצלחת. יש דבר כזה. כולם שוטפים את זה ברז, פעם הם שוטפים בתוך קערה עם מים, מרחסים לפנים, אז אולי נשאר קצת. היום יש לנו זרם של ברז, מאיפה יש דבר כזה? חזוקי ישראל ומחזיקנן, לא גוזרים את זרוע מדעתנו, לכן לא צריך לחשב, הזרים האלו. זה אני אמרתי דוגמה, בליל שבת, קבוע שיהיה תמיד שיעור בהלכה. ייתן שיעור על ספירת העומר, מדאורייתא או מדרבנן. מה דעת מרן? מה נפקא מינה? הביא כמה נפקא מינה, יש אחד, יש כמה נפקא מינה. הציבור שומע את ההלכות האלו, זה מחזק. אדם שלומד הלכה, זה מעורר את האנשים. דרשות, בסדר, זה חשוב דרשות, אבל כל דבר יש לו זמן. בליל שבת, שיש שיעורים בהלכה. אז אם יש שאלה, שיר השירים או דרשה, לא יכולים שניהם ביחד, או זה או זה, נגיד, דברי תורה יותר עדיף. אם רוצים, יגידו שתיהם, בסדר. אז אמרנו שאפשר לקדש, יוצאים את החובה, בקידוש כל השנה פלג המנחה, ליל הסדר, לחכות לצאת הכוכבים. התחלתי להגיד, מרן היה מגיע, היה אומר לרבנית, אמרת הליל, קראת הליל, ליל הסדר? אף פעם לא רגילה להגיד הליל, מה פתאום? אני זוכר לפני 60 שנה, 70 שנה, מחכים ליל הסדר. תגידי הליל עם כל הבנות, כולם שבחדר אומרים הליל, לא מביאים כלי שיר, אסור, ליל שבת, לא מביאים כלי שיר בהליל. זה רק למנהג של הרפורמים. הם באים בית כנסת, מביאים עוגב ושרים עם כלי שיר. לא יודע אם זה ככה צריך לעשות. בכל אופן, היה מחכה להם שיגידו הלל. אחרי הלל, יושבים בשולחן, מפייטים את הפיוט הזה, קדש ורחץ, כפרס יחץ. היינו עושים את זה בכמה מגינות. עג'ם, סיגה, נוואן, כל פעם מגינה אחרת יעשן לנו. והיה מלחים במקום, מלחים כל מיני מגינות, היינו חוזרים אחריו, שרים את זה. והקידוש היה כבר מגיע צאת הכוכבים, וכבר יצאו, הרבה כוכבים יצאו כבר. היינו עושים את הקידוש, בזמן היינו עושים את הקידוש. היה מכין את הכיסא עם שתי ידיעות, והיה מבקש שכל בני הבית, הגדולים בכל הפחות, שיהיה להם כיסאות עם ידיעות. היה שם שם בקרית, והיה מסב בקרית. לא צריך 180 מעלות, לרשת חצי שוכב. אנחנו בריסקרים. אלא מספיק שיעשה קצת, הסבה קצת, ואז בזה מספיק, הוא צריך את החובה, לא צריך יותר מדי. יתה, יתה לצד שמאל שיסב, זה נקרא הסבה. קידוש, מוזגים יין לכולם. ואז כל אחד ואחד תופס את הכוס בידו. כל יל שבת, לא מוזגים יין לכולם. ודאי שונה, יש היום עושים כוסיות קטנות, זה חיבור מצווה, זה לא מיידין. אם אדם מפחד, אולי אחד מבני הבית יש לו קורונה, ואני אשתה מהיין הזה, אני אדבק. הוא לא רוצה לדבק. למרות שזה לא בעיה קשה, אבל מי שיש לו מחלות רקע ואדם מבוגר, הנה חינם, יזהר שלא ידבק. הרבה אנשים ידבקו ועברו את זה. ואדם שהוא קצת, יש לו קצת איזה חשש, צריך להיזהר בדבר. לא רוצה לשתות יין, שלא ישתה. זה לא מעכב הדבר הזה. זה רק חיבור מצווה. שאין את הקורונה, אין את המגפות האלו, כל אחד ואחד ישתדל לטעום מהיין. קצת ינקה מקום מקינוח של הזה, ינקה את זה בזה,
ואיזה מפיון, ינקה את זה, ויתן את זה לכל בני הבית, כל אחד ישתעם וינקה, ישתעם וינקה וישתו. בפרט שבני הבית יודעים שאף אחד לא חולה פה. זה לא כמו מקום גדול שיש הרבה אנשים, אולי אחד מהם חולה וידביק אותנו. פה יודעים, בני הבית, כולם יודעים שלא. כל שבת כדאי להקפיד מאוד לטעום מהיין של הקידוש. לא להביא יין אחר מהבקבוק. מה מרוויחים? מה זה חיבור מצווה? היא מצווה של היין של הקידוש. אז ייקח כוס של קידוש, לא יהיה קמצן, כוס קטן. ייקח כוס גדול, ימלא בזה יין, נשאר יין, היין שנשאר, את זה יחלק לכוסיות הקטנות, או מזה עצמו יתאמו איך שרוצים, שיתאמו מהיין של הקידוש, זה חיבור מצווה. בליל הסדר, זה לא חיבור מצווה, זה מהחוב. נשים חייבות בהבאה כוסות, נשים חייבות בהסבה. חתחילה, נשים דינם כמו אנשים שוויון זכויות מוחלט, גם במרור נשים חייבות, כן? חבות בכל נצות כולם הנשים. ואז כל אחד ואחד נמלא כוסו בידו, אוחזים את הכוס, בעל הבית אומר את הקידוש, כולם יוצאים בדחובה בדין שומע כעונה. להזהיר את הציבור, לבני הבית, מצוות צריכות כוונה, אני מכוון עליכם, אתם מכוונים עליי. אתם יוצאים מבני וזה, בדעבד, החיי אדם כותב, מביא אותו ביור הלכה בתחילת סימן סמך, מדעבד מסתמה לשם מצווה, למה עושה קידוש? מסתמה לשם מצווה, אז אפילו הוא לא כיוון לידי יצא את החובה. טוב, זה דעבד, אנחנו חיים בדעבד, חיים לכתחילה. לכן לכתחילה כדאי, מרן היה נוהג להגיד לפני שנים, לפני שזה, כוונה, מספיק מילה אחת, כוונה, תכוון אתה עליי, תכוון עליך, וגם תכוון את פירוש המינים, מקדשים את השבת, מקדשים את היום טוב. לקחת את הקדש של פסח, שכל הקידוש כולו במקום אחד. יש הרבה אגדות, באמצע צריך להפוך את הדף, כל המעין יהיה נשפחים. בשביל מה? ייקח אגדות כאלו מיוחדות, שכל הקידוש נמצא בפניו, ויערך כל הכוסות, וכולם, כולם ישמעו ויענו אמן. ויענו ברוך הוא ברוך שמו. ועד כל הפוסקים, כמעט כולם, חוץ מכמה בודדים, שכתבו לימוד זכות, שנהגו להגיד ברוך הוא ברוך שמו. אבל כולם, חוץ ממעשה רוקח, הוא קטן ללמד זכות. אבל דחה אותו, ספר שושנים את דוד, רבי דוד פרדו, הוא דחה אותו, כל מה שהראיות 70 מעשר רוקח, הוא דחה אותו, מה זה הפסק? מרן היה מגיע לחתונות, היה אומר לחתן, אתה, אני מברך בשבילך, ואתה מכוון עליי. לדעת הרמב"ם, ברכת האירוסין זה ברכת המצוות, ברכה על מצוות הקידושין. מי את המצווה מקיים? החתן, לא הרב, הוא מקדש את האישה. מצוות צריכות כוונה, צריך לכוון. וגם את הברכה, כל הברכה שייך לחתן. רק החתן מתרגש, לכן מברכים ומוצאים מדו חווה את החתן. מרן היה מקפיד שנים אגבי שנים, כשבא לחתן, תשמע, תענה רק אמן, גם הקלה, רק אמן, לא תענה ברכו ברשומו. למה? כי אגע עצמך, אדם מברך, ברוך אתה השם, ברכו ברשומו, כן מלך עליו, מה זה לא הפסק? הרי שומע כעונה, מה זה שומע כעונה? כאילו אני בעצמי מברך, בפרט אם עונה אמן, כותב הרמב״ם, אם ענה אמן, הרי זה כמברך, ממש כאילו ברך בעצמו. אז איך יענה ברוך הוא ברוך שמו? אז זה הלכה ידועה כבר, כולם יודעים את זה. אני זוכר בברוכוב, לפני 50 שנה, יותר מ-50 שנה, היה כמה אנשים לא יודעים את ההלכה עדיין, היו צועקים בהבדלה, היו עושים הבדלה בית כנסת, מנהג טוב זה. והיו צועקים ברוך הוא ברוך שמו, אני היה משתיק אותם. או מישהו מברך הגומל, ויוציא את כולם ידו חובה, מישהו צועק ברוך הוא ברוך שמו, לא, להשתיק אותם. אתה רוצה לענות, אתה רוצה ידו חובה בבית שלך, אתה רוצה, תענה בשקט, תענה. עד תתעה את הרבים שהמשיכו אחריך להגיד ברכו ברוך שמו. בברכה, שאדם רוצה בידו חובה, לא עונים ברכו ברוך שמו. זה דבר מסתבר, לדעת רוב האחרונים, תמיד יש מחלוקת. תמיד יש איזו דעה אחרת. אבל צריך להסתכל גם בהיגיון וגם מה דעת רוב הפוסקים. הרי רבים נעתות. כמו שרובם ככה סוברים, תראו בספרים שלנו, מרן גם כתב בזה, אבל בעקות יוסף, הרחנו בזה יותר. הבאנו הרבה הרבה פוסקים שגם מרן לא הביא, הבאנו הרבה פוסקים שכולם קודמים שזה הפסק גמור, להגיד. אחרי להגיד להם, אותה, אתם מוצאים את הופעה של הקידוש, כולל ברכת שחיינו, ברכת, כל מה שמברכים, אתם מוצאים את הופעה, ואתם לא טענו בכל ברוך שמו, טענו רק אמן. כל אחד ואחד, הכוס בידו לא יברך בעצמו, שימו לב. מה אמרתי עכשיו? בעל הבית מברך. תגיד, למה? יש למה כל שבת, בעל הבית יש לו כוס, כולם אין להם כוס בידם, לכן הוא שומע כעונה. כמה אין הסדר, כל אחד יש לו כוס. אז כל אחד שיברך בעצמו, לא יותר עדיף שיברך בעצמו? לא. ברוב העם, אדרת מלך. וגם שעושים את זה ברוב העם. בעל הבית מברך, ראש המשפחה מברך, פסיק עולם בדו חובה, זה יותר עדיף מאשר כל אחד ואחד יברך לעצמו. אלא אם כן,
בעל הבית מגמגם, או שהוא בולע מילים, משפחת הבלעי, כמו שמרן היה אומר, בולע מילים, אז איך יצא ידו חובה מבעל הבית כזה? אז יגיד בשקט, שלא נפגע בו, אם זה חמיב, מה יפגע בחמיב, איפה שלום בית, או אבא שלו, נעשה בשקט, לא יגישו, ייקח את הכוס בידו, כל שבת אין לו ברירה, אין לו יין ביד. כאן יש לו יין ביד, יש לו יין ביד, נגיד את הקידוש, שכל הלילה לסדר, אמר את זה איתו יחד מילה מילה, בלחש. ביד אחר, הוא לא יענה אמין, אחרי הברכה שהוא מברך בעל הבית, הוא מברך בעצמו, איך יענה אמין? יש איזה עדות, יש להם מנהג, מנהג שכבר הרבה, קידוש, ראש המשפחה מברך את ההתחלה, גם את הסיום, קדש ישראל והזמנים, ראש המשפחה מברך, את האמצע, כולם אומרים את זה ביחד, שמחר באנו, מחרתנו, זה מה שהנוסח, אומרים את זה ביחד. זה בעיה, קצת המנהג הזה. יש בזה ספקות גדולים מאוד, כי זה חציו באמירה וחציו בשמיעה. חצי אתה אומר, ברוך אתה השם כל מלך העולם. חצי אתה שומע, שומע כעונה. תחליט, שומע כעונה, אז הכל שומע כעונה. אמירה, אז הכל אמירה. מה זה חצי חצי? יש בזה מחלוקת. יש רב פעלים, הוא כותב שלא יוצאים ידי חובה, וחצי באמירה ונוסף חיים. וחצי באמירה וחצי בשמיעה. הוא מביא לזה ראייה בשולחן ערוך, בסימן קוף צדיק גימל, הלכות זימון. עכשיו כתוב כך, שלושה אנשים שאוכלים, מים בקעת המזון, אין להם סידור. הם בעלי תשובה חדשים, לא יודעים עדיין בקעת המזון בעל פה. יש אחד, אומר, אני יודע, עד הזמן את הכל. השני אומר, אני יודע, יודע לך. הרי השלישי אומר, אני יודע בקעת רחם. כל אחד יודע ברכה. יוצאים ידי חובה. זה הפרח ברכה ראשונה, זה שנייה, זה שלישית, וכל אחד ישמע, שומע כעונה. משיך מרן ואומר, ואם אחד יודע חצי, והשני יודע חצי, ברכה רביעית, אחד יודע חצי, השני יודע חצי, הוא שומע משניהם, אחד חצי ואחד חצי, לא יצא את החובה. מה תורה מכאן? חצי חצי לא מעיל, כל שכן, חצי באמירה וחצי בשמיעה, שלא מעיל. זה מביא רפעלים. יש לדוחים את הרעיה שלו. שם אני שומע חצי מזה, שומע חצי מזה, הכל שומע כעונה, זה לא מועיל. אבל שאני אומר, בעצמי חלק, ושומע חלק, הנה חלק מועיל, חצי באמירה וחצי בשמיעה. דני בזה הרבה אחרונים. ברכי יוסף מביא בשם ספר, יש נוחלים, שהוא כותב, יש אפשר לעשות דבר כזה של חצי באמירה, חצי בשמיעה. יש בזה מחלוקת, למה אני מכנס למחלוקת? או הכל באמירה, או הכל בשמיעה. לכן לא יעשו ככה. צריך להסביר את זה לאלו, בני העדות האלו, ששנו את המנהג שלהם. תמיד שמרן היה משנה מנהגים, ציבור, כל מיני קהילות, או בוכרים, או עיראקים, או מרוקאים, היה מדבר איתם בהסברה, בנחת. דברי חכמים, בנחת, אז הם נשמעים. לא ברעש השם. כן, לפעמים נפגעים. ככה אבא שלי נהג, ככה סבא שלי נהג. מה, אתה מוציא לעז על האבא שלי, על הסבא שלי? כמו שמעתי פעם לאיזה חכם אחד, ודיברתי בפשטות, יש נוהגים, מברכים בקעת המוציא לחם מן הארץ, לפני הטעימה אומרים, השם מלך, השם מלך, כן, כרגע, הזכרתי את זה כמה פעמים. אני אומר את זה לאיזה חכם אחד, כשמנהג הזה הפסק, קצת תקפתי קצת, הוא הראה את הרתיחה לי. ואתה דיברתי בחריפות. הוא נפגע, למה אתה מדבר ככה? אבא שלי היה עושה ככה. אבא שלו היה בעל הבית, לא היה רב גדול. הוא היה קורא זוהר, צדיק, חסיד, כן? היה בעל הבית. אבל הוא נפגע מאוד. מה קודם אומר, הפסק, בחל לבטלה? למה קודם אומר ככה? כי אני אמרתי, צריך לחזור לביחד לפעם מוציא. הוא עשה הפסק. הוא מאוד נפגע. אולי עשיתי טעות שדיברתי בתקיפות. צריך לדבר. הוא ראה את הרתיחה לי, אבל יותר... לא, לא כדאי, זה הפסק, בצורה כזו אולי, בנחת, דברי חכמים בנחת, נשמעים. כפיים הם נפגעים, מה, אבא שיעשה ככה, סבא שיעשה ככה, כולם ענו בחוב הרשמו, כולם אמרו את הברכה באמצע, כל אחד ואחד אמר את הברכה באמצע. ככה נהגו, מה, תעינו? לא, אתם לא תעיתים, חס שלום, יש פוסקים ככה, אבל כדאי לחוש כל הדעות, כדאי לכם, דברי חכמים בנחת, נשמעים. תמיד שהרב היה משנה מנהגים, היה מדבר בנחת. אולי אחר כך, במשך השנים, היה כמה דברים שהרב היה מדבר בריתחה. למשל, דיברתי על זה שבועות הקודמים. שבת הבאה זה ליל פסח שחל בשבת. כולם יודעים, דיברנו על זה פה בשיעור, שלא להגיד ברכה מעין שבע.
אז בשנים הקודמות, לפני 40-50 שנה, מי שזוכר, מרן היה מדבר על זה בעדינות, היה מדבר על זה. לא להגיד בכלל מעין שבע, והיה מסביר את זה למה. כל התקנה הייתה בשביל המזיקים. ליל הסדר, לילה משומה רבה מן המזיקים. לא צריכים להגיד ברכה מעין שבע. הרב הביא להקת ראשונים שכך כותבים. בראשם יש לנו מחזור ויטרי, יש רב ניסים גאון, לפני כמעט 1,000 שנים, יש לנו את ספר העיתור, הריטב"א, תוספות, המאירי, המכתם, האגור, שתי גיבורים, הריבש, הרשבש, הכל בו. כתבתי פה 30 ראשונים. באמת אני מחפש שיגיע 30, מספר עגול. יש פה 30 ראשונים שכך כותבים. שלא לברך ברכה מעין שבע ולפסח שחל בשבת. כמו זה נועם של מזיקים, ללפסח לשימורים מול השם. אם כן, אני לא אשקר עליכם, אחר כך תשלחו לי מכתב, שבונה הלקט כותב שכן, כן להגיד ברכה מעין שבע ולפסח. הרשש חולק על רבי סמגאון, הרשש המקובל. הוא אומר כן, לברך ברכה מעין שבע. ויש כמה מקובלים שהלכו אחריו. יש כמה שחשבו שהרשש יתייחס מצד הקבלה. קודם כל, שמונה הלקט הוא כמעט סברה יחידה. רוב הראשונים, 30 ראשונים, שולחים אחריהם, לא ראשונים סתם, ראשונים שולחים אחריהם, קודם שזה ברכה לבטלה. לא צריכים לחור שדברי הראשונים האלו. דבר שני, שולחן ערוך. כך פסק לנו מרן בשולחן ערוך, לפי מה שהוכחנו בשיעורים הקודמים, אם זה דין חזרה, לא דין חזרה, אנחנו בזה כבר שיעורים קודמים. דבר שני, מה שטועים לחשוב, שזה על פי הקבלה, הרשש לא כתב על פי הקבלה, הפוך. הוא כותב, אין ראיה בסוד, על פי הקבלה, להגיד ברכה זו בין אל פסח. אין ראיה בסוד. אבל הוא אומר, בגמרא לא חילקו, בגמרא אמרו בשבת כף דלת, לברך ברכה מישב בליל שבת, לא אמרו לפסח שחל בשבת, או סתם ליל שבת, לא, לא, לא חילקו. אז שימו לב, הוא חולק על רב ניסים גאון, על הריטב"א, על ספר העיתור, על כל הראשונים שהזכרתי לפניכם, מחזור ויטרי, המנהיג, רוחות חיים, חולק על כולם. כבר הרב פענים, כבר עמד בזה. איך יכול להיות שהרשש הוא האחרון, אחרון חשוב, הרשש, אין ספק, בשביל מה לפקפק. איך אתה יכול לבוא ולחלוק על ראשונים כמלאכים? אם היה אומר פי הקבלה, נו. הוא אומר, אין נוכיח בסוד, כך כותב. הבקר יוסף מעין, בשם רבנו אריזל, שעל פי הקבלה לא צריכים להגיד ברכה מעין שבע, לפסח שחל בשבת. אז זה על פי אריזל. נו, מי לנו בקי בזוהר הקדוש? שר בית הזוהר זה היה רבנו אריזל. יש לך דברים מפורשים באריזל, רק אז עושים המקומנים כמו אריזל. הוא אומר פה דברים מפורשים בדיוק הפוך. ויש להקת אחרונים. שפוסקים שמי שיברך ברכה מעין שבע ולפסח שחל בשבת עושה ברכה לבטלה. כמו הראשון לציון, הרב הגן, באברהם חיים גגין. מייקים בספר שלמי ציבור, אלגזי, ביעקב ישראל, אלגזי. גם בספר כל אליהו, חכמה המוסר. גם כן הבאנו פה את החתם סופר, הראם, הבאנו רבי איזיק חבר, הרמה מפנו, הבאנו פה הרבה אחרונים, באברהם אנטבי, חכמה המוסר. כולם, עשרות אחרונים, כולם קודמים שזה ברכה לבטלה. באים אנשים ומתעקשים, ואני אמרתי לכם שיש איזה מתכנסת אחת שאני מכיר, יש שם שליח ציבור קבוע בליל שבת, כל ליל שבת. ליל שבת של פסח שחל בשבת, יש שליח ציבור אחר, חד עיראקי. הוא עושה דווקא, הוא עולה שליח ציבור, אתה לא שליח ציבור קבוע פה, מה אתה עולה? לא, הוא רוצה לברך ברכה מעין שבע. פנו אליי בכנסת הזה, בוא אליי רבו אלינו בליל הסדר, לתפילת ערבית, תתת איזו דרשה קטנה, ואז מבטיחים לך, נשמע בכוחה. לא נגיד את ברכה מעין שבע. אתם עושים לי טובה, אז עושים לך למתנה. מי שומע בדבר כזה, הוא התחיל, טוב, שיגמור, יסמוך על שבועי הלקט. התחיל כבר, התחיל וגמר. אבל ברכה לך, התחיל את הברכה הזו, שזה ברכה למתנה, אחרי צריך לפרסם כמה שאפשר, כי הם עושים פרסום הפוך. באהבת שלום, הם מוציאים פרסום לכל שנה ושנה, מוציאים חוברת, מחלקים את זה. השנה עוד לא ראיתי, מסתם יעשו, כמו כל שנה שהם עושים, מחתיאים את הרבים. הם מעתיקים את הפוסקים שאמרו לברך, כל הפוסקים שהזכרתי עכשיו, שאמרו שלא לברך, עשרות עשרות, כל זה משמיטים. מי שמחפש אחר האמת, תורה האמת כתיבה. התורה לא נדבקת, אלא למי שהולך אחרי התורה באמת. מי שיש לו נגיעות בתורה, התורה לא נדבקת אליו.
למה אתם מעלים את הפוסקים האחרים? בבקשה, בוא נראה אותך. נכתוב את כל הראשונים, שאמרתי, 30 ראשונים, נכתוב את כל האחרונים, עשרות האחרונים שקודמים ככה, אחר כך תביא כמה אחדים, וישב היה, מדע בתיך, כל מיני ראשות כאלו, ותגיד שהם חולקים. מה? אתה יכול לסמוך על המיעוט האלו בשביל נגיד כל הראשונים האלו? בשביל מה? תחפש את האמת, תורה האמת כתיבה. אלו רבנים שפוסקים, כל פעם איפכה מסתברא מהרב. מה הרב אמר? מרן זצ"ל. מה הרב אמר? איפכה מסתברא נגיד. אם תראה שהם עושים ככה כל אורך הדרך, תראה, לא תורה לשמה זה. תורה לשמה, פעם ככה, אתה יכול לחלוק, תורה מקרן זווית, פעם ככה, פעם ככה, ולא כל אורך הדרך. מה שהרב אומר, להגיד הפוך, זה גם הרי שיש פה נגיעות. לכן לא להתחשב בפוסקים האלו. לפרסם כמה שאפשר. שבת הבאה, לא לברך ברכה משבע בערבית. מיד, ויחולו, מיד קדיש. זקו ברוך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור את כל הקהל הקדוש הזה. אלו ששמעו את השיעור כאן, שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, רדיו מורשת, ערוץ 2000, דרך המלך, מכת העמה יברך אתכון ויזכר אתכון, שמעם קוצר אתכון. שבוע הבא, שיעור כרגיל, מוצא שבת, לזכור למועד,